הכנה לשינה. אל תטמע על זה שאדם פרטי יגרום במעשיו מעלה או ירידה לכל העולם, כי זהו חוק ולא יעבור, אשר הכלל והפרט שווים כבית טיפות מים, וכל שנוהג בכלל כולו נוהג גם בפרט. ועד רבה, הפרטים עושים כל מה שבכלל כולו, כי לא התגלה הכלל, אלא לאחר גילוי הפרטים שבו, ולפי מידתם ואיכותם של הפרטים. ודאי שמעשה הפרט, לפי ערכו, מוריד או מעלה את הכלל כולו. בעל הסולם, הקדמה לספר הזוהר, ס"ח.